כאן על קו הזינוק במסלול הונגרורינג שבבודפשט בעוד כחודש וחצי תעמוד סדרת הפורמולה אחת ותצא אל המרוץ של העונה הזאת בהונגריה. השקט כאן מסביב די מטעה. אל תיתנו לשקט הזה להטות אתכם, מכיוון שעוד לפני שסדרת הפורמולה אחת תהיה כאן, יהיה כאן גם אלון די הישראלי עם סדרת הפורמולה רנו שבה הוא מככב ומייצג אותנו בכבוד. הצטרפו אליי ולצוות כאן במסלול הונגרורינג שבבודפשט אל הסוף שבוע המטורף של הספורט המוטורי. במרחק של 3 שעות טיסה בסך הכל משדה התעופה בן גוריון שבתל אביב נמצאת העיר בודפשט, ובתוכה כמובן מסלול המרוצים, מסלול הפורמולה אחת, מסלול הונגרורינג. אלון די מגיע בטיסה אל המדינה הזאת, רעב מאוד להגיע אל המסלול. כל התוכניות ללכת אל בית המלון, לנוח, לסדר את הראש, משתנות עם הרגע שאלון מגיע להונגריה. שם הוא כבר רעב להגיע אל המסלול ולפגוש את המכונית שלו ואת צוות המכונאים שמחכה לו לקראת סוף השבוע המטורף של מרוצי הפורמולה רנו. את פניו של אלון מקבל אוטמר שצל מקבוצת דונאו רייסינג, וכאן פגישה ראשונה, אולי פגישה מחודשת עם המכונית. בהמשך טיול באזור רחבת הטיפולים, קצת הכרה עם המסלול והמטרות מסומנות. בסוף השבוע הזה שני מרוצים עומדים בפניו של אלון די, ובדרך לשם עוד שני אימונים, אבל המבט הזה על כל הסדרות אשר מגיעות מכל רחבי אירופה כדי להתחרות כאן עושה טוב בלב, גם לא בחור. משהו עובר בראש ברגעים האלה כשאתה מזנק? החלום הזה להיות בדיוק כמוהם? תמיד כיף לחשוב על זה. שאתה, הנה, אתה קרוב אליהם. אתה קרוב אליהם, עוד מעט אתה תהיה שם. מקווה להיות שם גם. וגם עם כל הפורמולה אחת לזנק גם מפה, מהכיסה הזאת שם, מהבוקס הזה שם. אז אלון מגיע, יש לו את החלום לזנק גם בין מכוניות הפורמולה אחת ממש באותו מסלול, אבל הסיפור הפעם הוא מכוניות הפורמולה רנו. מכונית הפורמולה רנו, מכונית עם 195 כוחות סוס, המשקל שלה 490 קילוגרם. כאן בהונגריה היא מסוגלת להגיע בקצה הישורת למהירות של 235 קילומטר לשעה. הצוות של דונאו רייסינג מטפל בשלב הזה במכונית, וכל פרט חשוב שם. מהנדס הקבוצה אוטמר שצל מספר על ההכנות שלו ועל הקשר עם אלון. אלון was fast from the very first moment. That's important because you must have it in you. If you need 10,000 laps to be fast, then yeah, anyone can learn it, but the last 1 or 2 seconds to come to the highest level, to come maybe in a Formula 1 driver position, you must have inside, you cannot learn. And as you see, Alon, he's on the right direction. I mean, Formula Renault is not the last step. Of course, it's not the last step, but if you see Lewis Hamilton, Robert Kubica, Kimi Raikkonen, Felipe Massa, they all drove Formula Renault in the first season, and now they are in Formula 1. אבל עוד לפני שנגיע לפורמולה אחת, בואו ונחזור אחורה לשנת 2005. אלון די, אז רק בן 13, הנהג הצעיר ביותר על הגריד, מקבל מתנה ליום ההולדת הבר מצווה, את הקארטינג הראשון שלו, קארט שתי פעימות, והילד הצעיר, הצעיר ביותר על הגריד, מצליח להפתיע את כולם ולנצח נהגים פוגרים ומנוסים ממנו. כאן הוא בקארט מספר 55, משתתף בליגה, הליגה הבכירה באותה שנה בישראל בקארטינג. הכישרון הצעיר שלו מתבלט כבר על המסלול. בגיל 11 הוא מקבל את החוויה הראשונה כמתנה לנהיגה בקארטינג. אף אחד לא שיער שאותה מתנה תשנה את חייו של הילד הקטן מאשדוד. דגל השחמט אינו מוזר ואינו זר לאלון די, ובמרוץ השני שלו הוא כבר מגיע אל הפודיום. הילד הקטן צמח וגדל, והיום, 3 שנים לאחר מכן, הוא כבר מוצא את עצמו בתוך קוקפיט של מכונית פורמולה רנו. אביו, אבי די, נמצא ומלווה אותו לכל אורך הדרך. המשפחה מחזיקה אצבעות בבית באשדוד. אנחנו יוצאים אל מקצה האימון הראשון. אלון די כאן כבר בתוך המכונית, יוצא אל מסלול הונגרורינג כדי לנסות ולבדוק האם הסטאפ העקרוני שהכילו אנשי הקבוצה מתאים לו
ומה הם תנאי המסלול? שיא המסלול של אלון אשר כבר נהג כאן בהונגרורינג, דקה 47 בדיוק. המטרה שלו היא כמובן להביס את השיא הזה. יחד עם אלון די נמצאים בסוף השבוע הזה עוד 13 נהגים אשר מתחרים איתו בקטגוריה הזאת, וביניהם גם ביאנקה שטיינר, אחת מהנהגות הבולטות בסדרה הזאת, והיא משתתפת גם באליפות שווייץ, ובהחלט רשמה לזכותה הישגים גדולים. אלון תואם את המסלול, חוזר הביתה, יש לו מה ללמוד, כך גם למכונאים. בדיקת הנתונים הראשונה מראה שבהחלט יש מה לתקן ולשפר במכונית של אלון. הלקחים נלמדים. עוד מרשאצל יחד עם מרקוס, המכונאי הראשי, עסוקים כל הזמן, ובשלב הזה מתחקרים ביחד עם אלון את מה שקרה שם. הקשר והאינפורמציה עוברים כבר אל המחשב, וכאן מתחיל להיות מבוצע ניתוח ראשוני של ההקפות, וזה מתורגם מיידית לביצוע בפועל של שיפורים במכונית. For his young age, very experienced. He's set up the things we change and he do very well and is quick from beginning, you know. He communicate well with you, explain to you exactly what the problems? Till the moment, yes. Very well. מרקוס ביד ניגש לטפל במכונית, אלון ממשיך עם התחקירים שלו, הוא מצטרף אליו גם אוטמר שצל, אבל הנהגים האחרים שנמצאים יחד עם אלון בסוף השבוע הזה עסוקים גם הם בהכנות האחרונות. היריבה הגדולה, ביאנקה שטיינר. I'm from Austria, I'm 17 years old. I'm coming from under Vienna. That's my first year with this car. Every girl wants to be a model, but I want to be a race driver. It's the feeling, the speeds, it's perfect. I love to drive races, it's my life. ביאנקה שטיינר כאמור נמצאת ביריבות מתמידה עם אלון, אבל לביאנקה יש מכונית משופרת בזכות קיטה אירודינמי. אלון יודע את זה שהוא יצטרך לעשות הכל, ובינתיים המרוצים האחרים מתקיימים על המסלול, ועוד נהג ישראלי, חנוך ניסני, הוא מתחרה במכונית פורמולה ניסן. כולם יוצאים עכשיו אל המסלול, חצי שעה יש להם כדי לבחון פעם נוספת את הביצועים של המכונית, ואלון מקווה שהתיקונים והשיפורים שהוכנסו בעקבות האימון הראשון אכן יושמו כאן. המהירות מגיעה כאמור בקצה הישורת ל-235 קילומטר לשעה, ואלון שחט שם את המכונית עד הסוף. מיד הוא חוזר בתום ההקפה הראשונה חזרה אל רחבת הטיפולים. חייבים להביא בחשבון גם את מצב הצמיגים. התנאים של המסלול והתנאים של המכונית פשוט לא תואמים לי, והיה קשה מאוד למצוא את הברק בייס, את הכיוון של הברקס הנכון, וזה לקח לי הרבה עבודה לעשות את זה עם המכונאים, אבל בסוף הצלחתי. מחר זה יום של מקצה זמנים, זה יום חשוב במיוחד. מה צפוי בעצם כאן מחר? אני מקווה מחר לתת בראש. אז היום הראשון כאן בהונגרורינג מסתיים אחרי שני אימונים, ויש כאן קצת זמן לחפש שלווה. ובכניסה אל המסלול, מוזיאון אשר מנציח את כל האלופים של הפורמולה 1 לדורותיהם, אשר זכו גם כאן במרוץ הזה בהונגריה. לנהגים הרבה פעמים יש את החלום להיות בפורמולה 1, אבל בסדר, להיות בפורמולה 1 זה עדיין לא להיות כמו אלוף עולם בפורמולה 1. זה חלום, אליפות עולם. ולהיות גם כמו הפסלים האלה שיש פה במוזיאון של כל נהג, כל אלוף עולם, יש לו פסל שלו. אבל אני רוצה כזה פסל. היום הארוך הזה מסתיים בסופו של דבר, כאשר אלון מגיע אל המלון. זמן לנו...